מבחני פיזה של ה-OECD. ה-OECD, אני לא יודע כמה פעמים, כל שנתיים או כל ארבע שנים, עושה מבחן לגבי ההישגים של תלמידים בבתי ספר לגבי קריאה, מתמטיקה ומדעים. יש רק 35 מדינות שהן חברות ב-OECD, אבל הם עושים את המבחן הזה בין 64 מדינות. אנחנו מתחת לממוצע בכל תחום, ואנחנו לא במקום מכובד. וזה בעיה. טוב, התמונה הזאת הייתה מאוד ברורה עד לפני כחודשיים או משהו. יש עוד מבחנים בינלאומיים בשם TIMSS ו-PIRLS. אני לא יודע איך אומרים PIRLS. Progress in International Reading Literacy. אז זה קריאה, וזה מתמטיקה, וזה מדעים. במבחנים אלה היינו מעל הממוצע ובמקום יותר מכובד. אנשים לא לגמרי מבינים מה קרה כאן, אבל ברור שעשינו מאמץ במבחנים אלה, והאם הם מטפלים, מתארים משהו שמשמעותי או תוצאה של הרבה לימודים כדי לטפל במבחנים אלה, אנחנו עוד לא יודעים, אבל נראה את זה. אבל זה לפחות מבטיח שאפשר לשפר את המצב.